שלום לכולם, אני נירית גולדפרב. למי שעוד לא מכיר, אני יועצת שינה מהראשונות בארץ בתחום, יועצת משפחתית ומדריכת הורים. היום אני רוצה לדבר על מילה גדולה ששווה זהב למי שמאמץ אותה, מלטונין. מה זה בעצם מלטונין? הורמון השינה. הרבה אנשים נוטים לחשוב שזה קיים רק אצל תינוקות. לא נכון, קיים גם אצל ילדים גדולים. מה צריך לעשות כדי שההורמון הזה יופרש כראוי? שקט, אנרגיות נעימות וחושך. זאת אומרת, אם הבית שלנו נמצא באיזה מצב של רעש האוור, מלא רעש, בלגן, ופתאום אנחנו אומרים לילדים שלנו, יאללה, בואו נלך לישון. ומצפים שהם באמת ירדמו. לא קורה. תנסו 3 הגורמים שעליהם דיברתי. שקט, חושך, אנרגיות נמוכות, המלטונין עובד מצוין. מוזמנים לשתף אותי האם הצליח. מי שרוצה עוד סרטונים, לייק לדף העסקי, אפשר לצפות בכולם.